ערב טוב, ברוכים הבאים. אני הולך לספר לכם או לחלק איתכם מה אני עושה פה בכלל. את מרבית חיי המקצועיים, כפי ששמעתם, עשיתי בקבוצת הראל, קבוצת ביטוח ופיננסים, כמעט מיום היווסדה בשנת 1975. עסקתי בתפקידי ניהול שונים, לרבות מנכ"ל חברת הביטוח, יושב ראש תחומי פיננסים, פנסיה, פעילות בינלאומית, ולפני כשנה וחצי פרשתי. חשבתי שעשיתי די ויותר לביתי, והגיע הזמן שאני אעשה גם למען הקהילה שבה אני חי. ואמרתי ועשיתי, היום אני פעיל מאוד בתחומים החברתיים, אני חבר בוועד המנהל של תיאטרון אורנה פורת לילדים ולנוער, אני חבר בחבר הנאמנים בוועדת ביקורת של האוניברסיטה העברית בירושלים, אני חבר פעיל בתחום קהילה עסקית של ארגון חברתי גדול מאוד שקוראים לו מפעלות חינוך וחברה, ולאחרונה אני מבלה כל יום ראשון בבוקר עד הצהריים כמורה מתנדב בבית ספר המתמיד ברמת גן, מלמד מתמטיקה לתלמידי כיתות ו' עד ח', ומאוד נהנה. תודה. אני גר ברמת גן רק 25 שנה, אני מתנצל בפני יוסי אחימאיר, אני עולה חדש, אבל אני מצאתי לנכון לתרום מניסיוני העשיר בניהול מערכות ובעיצוב חברה מונעת חזון למען העיר ותושביה. מעולם לא הייתי מעורב, לא בעשייה ולא בכל צורה אחרת בפוליטיקה, ואני גם לא רוצה לעסוק בפוליטיקה. פוליטיקה כפי שהיא נראית מהעיניים שלנו כאזרחים, הייתה לי כזרה. אבל אני לא יכול לעמוד מהצד ולראות את כל מה שהדוברים הקודמים דיברו, איך בעצם רמת גן, הזמן קפא על רמת גן. רמת גן קפואה, ובמיוחד על הרקע של השגשוג והפריחה והמובילות של ערים אחרות במדינה שלנו. בשבילי רמת גן הפכה להיות עיר שגרים בה ולא עיר שחיים בה, ואת זה צריך לשנות. איך זה יכול להיות שרמת גן, שהיא עיר כל כך עשירה במוסדות חינוך ותרבות, לא ממנפת אותם כדי להאדיר את שמה ולהוסיף לנו כבוד כרמת גנים? הדרך, לדעתי, להצעיד את רמת גן, להיות עיר מובילה, להחזיר עטרה ליושנה, היא לעצב מחדש את החזון של העיר, ולהציב לחזון מדדים וליישם אותם. חזון בלי מדדים ובלי יישום המדדים, זו סתם חלום באספמיה. ממש כמו בכל ארגון עסקי, שמציב לעצמו מטרות, מאתגרות ומיישם אותם. את זה אנחנו צריכים לעשות על ידי צוות מקצועי, צוות ניהולי ולא עסקני, תוך שימוש במתודולוגיות מתקדמות ובטכנולוגיות העכשוויות. יש טכנולוגיות מדהימות היום שאנחנו לא משתמשים בהן, ובאמת יכולים להביא את העיר לתושביה גם כשהם בבית ולא ברחוב. העיר, אם אני מסתכל על העיר כעסק, כחברה, העיר היא הארגון, התושב הוא הלקוח, ורווחת התושב זאת התמורה, או במילים עסקיות הרווח של כולנו. את ישראל ידידי הכרתי הרבה שנים, 2 מבנותיי היו תלמידותיו, ונחשפתי לתכונות הניהול היצירתי מאוד שלו, ולהישגיו במיתוג בית הספר, דברים שהוזכרו ולא עלה אתכם. ההירתמות של ישראל לעשייה בתוך מועצת העיר והכוונה שלו להתמודד לראשות העיר, טעמו את השקפתי ותפיסת עולמי בנוגע לאדם שיוכל לממש את חזון העיר ואתגריה, וזאת הסיבה שביקשתי לחבור אליו ולסייע לו להגיע לאותה משרה שתאפשר לו את המהפך האמיתי בעיר ותצעיד אותה קדימה כיאה לנו תושביה. סליחה. כשעשיתי עיצוב אסטרטגי של חזון של חברת הביטוח אותה ניהלתי, ראיתי סרט שמדבר על חברות מונעות חזון.
ובסרט הזה מספר שבוקר אחד, לפני הזריחה, אור לא אור, הוא הולך, פוסע על חוף הים, והים נמצא בזמן השפל, והוא רואה מרחוק איזו דמות שעושה תנועות של ריקוד. ככל שהוא מתקרב, הוא רואה שזה גבר שמתכופף, מרים כוכב ים ומעיף אותו למים, ומתכופף שוב, מרים כוכב ים ומעיף אותו למים. כשהוא קרב אליו, הוא שואל אותו, מה אתה עושה, אדוני? הוא אומר, שמע, המים נסוגו בגלל השפל, כוכבי הים נשארו תקועים על החוף, והם גובים ומתייבשים, ואני רוצה להציל אותם, ואני זורק כוכב למים כדי להציל אותו. הוא אומר, אבל איך אתה יכול לעשות איזשהו שינוי? יש פה עשרות קילומטרים של חוף ורבבות כוכבי ים. ואז עונה לו אותו איש, הוא מתכופף, מרים עוד כוכב, זורק אותו למים, ואומר, לכוכב הזה עשיתי את השינוי. זאת הייתה הדרך שבה פעלתי, וזאת הדרך שכל אחד מאיתנו יכול להפוך את העולם לעולם טוב יותר. כוכב אחד ועוד כוכב ועוד כוכב, אבל פתאום נתגלתה בפניי האפשרות, באמצעות תנועת ישראל החדשה וישראל זינגר, לשנות ולהפוך את העולם יותר טוב לעשרות רבבות כוכבי ים לכולנו. זו הפלטפורמה שאפשר לעשות טוב יותר להרבה יותר אנשים. נכון, אמרו לי הרבה פעמים שאני נאיבי, ואומרים לי את זה גם היום. אומרים לי שהפוליטיקאים המשופשפים והמנוסים יאכלו אותנו לארוחת בוקר. אני חושב שאם הם ינסו, אם יתברר להם שאנחנו ניתקע להם בגרון, אנחנו מסוגלים לעשות את זה. אני קורא באמת לכל אחד ואחת מכם להצטרף ולהיות שותפים לחלום ולעשייה של רמת גן חדשה, כי זה אפשרי. בהצלחה ישראל. תודה.